סופו של חורף. כתבה ריקי זקן. העצב יורד ושוקע למטה, ממש כמו הסתיו. דמעה מתייבשת וחולפת. ימים סוערים, הם חולפים. ביום גשום, מחפש חלק מהפאזל שהלך לאיבוד בקיץ. ואולי באי הזה מפוזרים כל החלקים החסרים של כל הפאזלים. הדרך להגיע לאי הזה חלקה מדי, ואולי, רק אולי, צריך לחכות לקיץ שהכל מפשיר ולא קר, והחלק החסר צף על הנהר. בחורף מטפסים על קירות, רק בחורף אפשר באות צלליות בעלתה, לרקוד ריקוד נהדר, מציירות ציורים אחרים. בחורף הפרחים צוחקים כאשר אני שר שירים לשמש. הקור שוקע, מתחבא, השלג הופך למפל מים, מפשיר לאיתו, גזעים מפשירים יחד איתו. גולם נשבר, הופך לפרפר, ודוב יוצא לגלות את השמש. דמעה מתייבשת. ימים סוערים, הם חולפים. וקיץ בפתח עושה כל אחד שמח. ימי הקור, כתבה ריקי זקן. נמס השלג הצחור ויצאה ציפור, העת לצאת ולעדור, לנטוע עץ, כי תמו ימי הקור. שקדיה יצאה לרקוד בשמלה ורודה ולחיים ורודות. יצאה שקדיה לרקוד בשדות. והשדות שקטים, אל היער צועדים, הנוטעים. השדות שקטים עדיין, רק קרן שמש, באה אליו, האדמה, לחדור, לנשק לניצן, לעוררו, כי תמו. ימי הקור. עומד עץ אחד ביער אשר איננו אפשיר, עץ אחד מושלג עומד כפו ללא מילים. הוא מחכה לה באהבה, לשמש הטובה, לשמש החביבה. שיגע בו החום, שידלק בו האור, שיהיה סובלן וגיבור, כי תמו ימי הקור. שר הציפור לעץ ביער, לעץ אשר איננו אפשיר. אל תדאג חברי, גם לך יהיה פרי, אבוא לטעום ואתה תענה משירי.
שחף בים. כתבה ריקי זקן. שחף לבן בשמי התחלת ורוח נעימה נושבת בין צדפים על החוף עקבות של אנשים יחפים יצאו פרחים יפים עם ריח חביב לבשר שבא אביב. שחף חוצה את השמיים אל קו המים מתקרב מציץ לים אל תוך הלב. מה בלבך ים? שחף שואל. אם הייתי יודע, הייתי צולל. וסירה קטנה עוברת, לגלים גדולים גורמת. שחף נבעל. שחף לבן, בשמי התחלת, סיפר בסוד לענן. לפעמים הרעש גדול, מדבר כה קטן. וזה מבעיל ומבריח להביט על העומק לא מצליח. מה בלב הים? מה היה מחביא שם? דגים רוצים לעוף לשמיים ושחף מבקש לצלול המים. מחכה שהגלים ירגעו ותחלוף הסירה ושחף יוכל להתקרב אל הים בחזרה, כי גם בשמיים לפעמים יש שערה, ברק ורעם ורוח קרה. שחף לבן בשמי התחלת, מביט איך סירה חולפת, השמש מלטפת את ראשי הפרחים. כל הפרחים היפים יוצאים אל השמש, כל היפים. עם בו אביב. כתבה ריקי זקן. השיטפון הגדול שייך לאתמול, אביב בדרך קצת קריר, השמש רוצה לנשק ענן מסתיר. השיטפון הגדול שטף הכל, את העלים שהרוח העיפה אתמול. והשמש סולנית נהדרת, שיר חדש היא מזמרת. ראיתי את הגשם מהחלון, ראיתי את השיטפון. בלי פחד קראתי לשמש מתוך אפלה, שאלתי מתי היא מעפילה. שמש בואי קראתי לה, והשמש לא יכולה לצאת כל כולה, השמש מציצה לה מתוך אפלה. ראיתי את כל הפרחים נסגרים עוצמים עיניים, ראיתי שכל הפרחים זקוקים למים. גשם חזק בא מן השמיים, מבעיל את הפרחים הקטנים, השמש תבוא והם יהיו פרחים שמבינים. כל רגע נהנים מנוחת החורף מדומה, במנוחה כולם גדלים, את אהבת הגשם בשקט מקבלים.
ראיתי פרחים שמבינים שהם צומחים, גם כאשר הם חושבים שהם נחים. ראיתי פרחים שנפתחים, חלחלים על מי אגם, נגעתי בפרחים כולם וחיוך להם חביב, עם בו אביב. השיטפון הגדול שייך לאתמול, באביב גם אני אהיה ילד גדול. קראתי לשמש, קראתי לה, שמש, את גדולה. האיש והעץ, כתבה ריקי זקן. ביקש העץ מהאיש, אל תהיה אליי אדיש. רשרש בעלים ואמר, תבוא לבקר גם מחר, כי מחר אהיה אחרת, אולי מחר תבוא הקשת. תבוא לבקר גם מחר, ואם תבוא הקשת המפוארת, נביט ביחד בשקט, נחליף צבעים בין מילים. ביקש העץ מהאיש לשמוח כמו עץ, והאיש הסמיק ולא הבין מה העץ מבקש, כיצד יוכל לדעת לשמוח כמו עץ. ראה איך העץ עומד בגבורה, בכל חמסים ושערה, בשעת פריחה ונשירה. עברו על העץ ימים אפלים, ללא שמש, והיו ימי סופה. הרוח התעקשה להישאר, ולא הגיע לבקר אף חבר. העץ התמיר הביט על כל העיר, ישנה ומתעוררת ומחליפה שיר. הציץ העץ מהחלון על האיש וביקש, אל תהיה אליי אדיש. כי בבוא היום תראה בתפרחתי הפורחת, כאשר השמש בורחת וציפור ניגשת ובונה קן בצמרת, בבוקר מזמרת. אל תהיה אדיש, תוכל להיות ראשון מכולם, שישמע שירה ציפור, המבשרת אביב אל העולם. אל תהיה אדיש וקר, כל חורף בסוף נגמר, תבוא לבקר גם מחר. כי מחר אהיה אחרת, אולי מחר תבוא הקשת.